יש הרבה שמתפלאים איך יכול להיות שיש בארץ בחורים שלומדים תורה במקום ללכת לצבא. הרי חברים שלך בגיל שלך נמצאים בצבא, למה אתה יושב ללמוד תורה? נגיד הבחור הזה אין לו לב, אבל מה עם כל גדולי ישראל שהם כל כך רגישים בבן אדם לחברו? איך הם אומרים להם שבו ללמוד תורה? האחיכם ילכו למלחמה ואתם תשבו פה? איך יכול להיות שגדולי ישראל אומרים, אנשים מאוד רגישים בבן אדם לחברו, כל כך שלמים ברגישות לזולת, פתאום בזה שבו ללמוד תורה? אבל על פי זה זה מובן. אדם ששואל את עצמו, למה אלה לא הולכים לצבא? צריך שמיד ישאל שאלה נגדית את עצמו. אני מאמין באלוקים או לא מאמין באלוקים? מאמין בתורה או לא מאמין? אם אני מאמין בתורה ובאלוקים, הרי הוא עצמו אומר בתורה, שכדי שהעולם מתקיים צריך לומדי תורה. ועל פי התורה שלנו, כנגד כל חייל, כמו בזמן משה רבנו, כל חייל שהיה יוצא לקרב, היה יושב אחד ולומד תורה, והוא בעצם הכיפת ברזל שלו, מגן עליו. ובתורה מסופר, כשהיו פועלים בצורה כזו, היו חוזרים מהמלחמה, ספרו אותם, ולא נפקד ממנו איש. אפילו אחד לא היה נופל בקרב. כי על כל אחד יש את הכיפת ברזל של אותו שלומד. בצוק איתן עשו דבר נפלא פה בארץ, שלקחו שמות של חיילים והעבירו אותם ללומדי תורה. אתה, התורה שלך בשביל החייל הזה. אתה, התורה שלך, מלחמת ששת הימים, היה פחד גדול בארץ. ראש ישיבת מיר, הרב שמואלביץ, נכנס לבית מדרש ואמר לתלמידים שלו, אני מבקש מכם ללמוד וללמוד וללמוד, וכשאתם הולכים לישון, כשאתם מרגישים כבר נופלים, תשנו עם נעליים. שאלו אותו למה? אמר להם, יש חיילים בחזית ישנים עם נעליים בקרב עכשיו. אם הם ישנים עם נעליים, אנחנו גם צריכים לישון עם נעליים. כדי שנרגיש את מה שאנחנו לומדים תורה, כי עם ישראל צריך תורה, אבל צריכים גם להרגיש את השותפות עם כולם. ועשו בחיות ותפילות ותחננים, ברוך השם ראו אחר כך ישועות גדולות. אבל צריך לדעת, עם ישראל הוא עם רוחני. כמו שיש לנו חיל רגלים, חיל תותחנים, צריכים צבא חזק, חיל האוויר, צריך גם חיל שלומדי תורה. זה אחד מהחילות. על פי האמת, מנקודת מבט יהודית, התקציב של הלומדי תורה צריך לבוא ממשרד הביטחון, לא ממשרד הדתות. כי הלומדי תורה זה חלק מהביטחון. אדם שיש לו אמונה צריך לדעת. מי שלא מאמין, טוב, צריך להתחיל אותו מאלף בית, שיש בורא לעולם והתורה אמת ויש רוחניות. אבל מי שמאמין צריך לדעת את היסודות האלה.